אבא, אני אוהבת אותך, ואני ממש שמחה שאני הספקתי להגיד לך את זה כל כך הרבה פעמים. אני יושב כאן עם אורית מרק, שאבא שלה נרצח על ידי מחבלים פלסטינים שירו לעברו 29 כדורים, היא איבדה גם את אח שלה בתאונת דרכים. הסיפור שלך הוא מלא בכאב, אבל גם בתקווה. מה קרה לאבא שלך? לפני עוד מעט שלוש שנים, עוד חודש, שלוש שנים, ירו על הרכב, הם עשו לשבת לירושלים, אבא, אימא ושני אחים שלי, בדרך בקהילה, והם ברכב של מחבלים התחיל לעקוף אותם ולרסס את הרכב בכדורים. אחותי קיבלה כדור בבטן, אבא שלי קיבל המון המון כדורים בראש מאחורה ונרצח במקום. אמא שלי קיבלה כדור לראש שממש העיפה חצי מהפנים. וגם אח שלי מאחורה גם קיבל רסיסים מהרכב. הרכב התהפך כי אבא שלי איבד שליטה. וזהו, הם נקלעו ברכב, ובעצם המחבלים שירו, הם חזרו כי הם רצו לרצוח את כל מי שנשאר, וברגע שהם ראו רכב שעובר בכביש מתקרב, אז הם ברחו מהר כדי שלא לא יתפסו אותם. איך את הגבת ברגע ששמעת שאבא שלך נרצח? זה מין בום כזה, זה נכנס אבל ויוצא, אתה לא באמת מעכל את זה. ורק כשנסעתי לבית חולים, לראות מה קורה עם אמא שלי, נסענו לבית חולים, ורק כשהגעתי למקום של הפיגוע וראיתי את הרכב שלנו שהוא מרוסס ועל הכביש, כל הדם וכל התיקים של אחים שלי, רק אז אתה קצת מבין מה קרה. באירוע של הפיגוע, כשהאבא שלך מוטל מת, אמא שלך פצועה, האחים שלך, מי בא ועזר לכם? מי היו הראשונים שבאו לעזור לכם? אז בעיקרון האחים שלי היו שם באמת נקלעו ברכב, מנסים לצאת והרכב כולו הפוך, אז הם לא הצליחו כל כך. ואז קרה משהו מדהים, ערבים מהכפר ליד שעברו במקום ישר עצרו, ראו את הרכב הפוך, ישר עצרו ובאו לעזור להם, וישר הם הגנו עליהם, שאמרו עליהם שאף אחד גם לא יתקרב אליהם, ואחד גם ניסה לקשור לאחותי, היא קיבלה כדור בבטן, אז ניסה לקשור משהו שיעצור את הדימום. ברטיבי ויג'ו הסיירה, תחכי לי, אני תעזור לנו, תעזור לנו, אני בערבי אינו סעדנה, סעדנה, סעדנה. انا طبعا قلت لها قلت فخدي اكل بالصدر وامرأة لي ابا امرت لها اكل بالصدر وبعذرات هشام هي اكل بالصدر انا سحبت البنت من السياره كم اخي متم اخو 10 اخين 10 اخين ايفو ايفو مخبلين اليوم ام از احد بروح هشام ارجو كشاسوت المعصر زرقوا אותו وواحد اخشاب يشب بكله ل 12 يوم ומה הוא עושה בכלא? האמת שהכלא זה ממש לא נראה לי טיפול מתאים לבן אדם שרוצח והורס משפחה שלמה. כרגע הוא יושב ועושה לו תואר כנראה, שמממנים לו בטח את התואר ושנותנים לו כסף. הרשות הפלסטינית משלמת למחבלים שרוצחים. ככל שאת רוצחת יותר ככה, אתה מקבלת יותר כסף. כאילו בארץ אני מרגישה שמשתלם לעשות פיגוע. 14 חודשים אחרי הפיגוע את התחתנת עם... בחיר ליבך. והוא היה אמור לעשות, הוא אז שירת, הוא היה קצין ממ"מ בכפיר, והוא היה בגוש, והם היו צריכים לעשות את המעצר של המחבל של אבא שלי, וממש ברגע האחרון החליפו את הפלוגה שאמורה לעשות את זה, החליפו את היחידה שעושה את זה, ובסוף הוא לא עשה, אז הוא אמר, טוב, אם אני לא עושה את המעצר של המחבל, לפחות אני אגיע למשפחה לנחם או משהו, ושם הכרתי אותו. יצא מזה דבר טוב. כן. יצא... רואים שהכל זה השגחה, בסוף אתה... יש מישהו שמכוון את כל זה. ספרי לי קצת על התחושות בחתונה. בעיקרון חתונה זה כאילו כל הדברים הכי שמחים הופכים להיות גם הכי מורכבים במובן מסוים, כי החתונה שלי זה הדבר שהכי ברור מאליו שאבא שלי הוא הזה שיעזור לי להכין את כל זה ולהיות איתי שם. החלק הכי קשה זה שההורים מלווים ואני כאילו אימא שלי בצד אחד ואח שלי הגדול שלומי בצד אחר. הוא החליף, הוא היה הכי קרוב לאבא בשבילי. אז הוא עמד במקום של אבא, וזה קשה, זה ממשיך להיות קשה כל החיים. ומספר שנים אחרי הפיגוע אחיך הבכור, כן. ששימש, היה אבן יסוד במשפחה, גם הוא נהרג בתאונת דרכים. כן, חודשיים. מה התחושות שלכם היום, כשאין לכם את אבא ואת אחיך הגדול? בהתחלה אתה מרגיש שפשוט אין לך את הבסיס, אין לך את הקרקע עליה אתה לעמוד, אתה מרגיש אבוד בעולם במובן מסוים, כי בסוף אבא הוא בסיס ואבא הוא השורש והמקום שמכוון ומנחה לאן ומה לעשות ומה נכון ומה לא,
ופתאום אין לך את זה, ואז אתה נאחז בשלומי, כי שלומי הוא הכי גדול והוא הכי דומה לאבא שלי, כי הוא הכי הרבה שנים גם היה איתו, אז הוא מאוד מאוד דומה לו. ואז גם הוא נעלם, אז אתה כאילו שמות כזה, אתה, מה רגע, מה עכשיו, במה אני עכשיו נאחזת? בסוף אני אומרת שהכוח שלי אחרי הפיגוע, הרגשתי שאבא שלי הוא אור ענק בעולם ואני חייבת להמשיך אותו, כי אבא שלי הוא באמת היה אדם מושלם. אני חייבת להמשיך את האור שלו, והקמתי את עמותת אור מיכאל. אנחנו מגיעים לבתי חולים בכל רחבי הארץ, ואנחנו בשאיפה גם להגיע לכל העולם. ופשוט מכניסים שם שמחה, בבית חולים שהוא מקום כל כך קשה, ויש שם מצבים כל כך מורכבים, אנשים שחולים מסרטן, ואתה פשוט בא ומכניס שם חיים, ומכניס שם את האור, שזה פשוט האור של אבא שלי. ואחרי התאונה של שלומי, עכשיו, פשוט לא היה לי כוח לקום, אמרתי, די, זה פשוט יותר מדי, זה כמה אתה יכול להכיל עוד מוות, זה כאילו עוד ועוד ועוד, ואתה כבר באמת לא יודע מאיפה לשאוב את הכוחות. ופשוט אור מיכאל זה מה שהרים אותי, כי בסוף הכוח שלה, אני צריכה להמשיך אותם. ואם הם לא פה, אז המטרה שלי בחיים היא להיות בן אדם טוב יותר, ואני צריכה להמשיך גם אותם עכשיו. ואם אני פשוט בכל הכוח עושה את מה שהם היו רוצים שאני אעשה, אז אני מצליחה לקום ואני ממשיכה ואני מחייכת וטוב לי. כי אני יודעת שיש לי פה, שאני בעולם הזה בשביל מטרה מסוימת, ואני לא באמת יודעת מה היא, אבל אולי זה פשוט להמשיך אותם, זה המטרה שלי בחיים. את מרגישה כעס כלפי ערבים? זה לא, לא הייתי מגדירה את זה כעס. לא חושבת שזה כעס, זה פשוט מין הרגשה מתסכלת. אני אגיד לך באמת, אבא שלי היה לו המון חברים ערבים מהכפרים ליד, שהם כאלה מקסימים, באמת. זה פשוט מתסכל אותי שאתה רוצה לגור בבית שלך, הבית שלי באותניאל. בנינו עכשיו גם בית חדש, ואתה כל כך מקום שקט, רגוע, בערים, יש לך תמיד בריזה, תמיד נעים. הרי יהודה. הרי יהודה, אין, זה באמת מקומות מהממים, ואתה אשכרה, אני נוסעת בדרכים, וכל פעם שהרכב עוקף אותי, אני מפחדת שהוא לא יראה עליי עכשיו. ולמה זה המציאות? למה אני צריכה לפחד לנסוע לבית שלי? למה הם בכיף הולכים על הכביש כשאני צריכה לפחד לנסוע בתוך הרכב? ולמה הם רוצים לרצוח אותי אם לא עשיתי להם שום דבר רע? ובסוף אנחנו, הם, תראה, כל הרצון שלי בעולם זה לעשות טוב ולאחד את העולם ולגרום לעולם הזה להיות מקום טוב יותר. גם באור מיכאל אנחנו מגיעים לבתי חולים, אני מסמכת יהודים וערבים בדיוק באותה מידה. אז למה הם רוצים לרצוח אותי כשאני באמת לא עשינו להם שום דבר רע? זה מין כזה, שוב, ובאמת בא לי להגיע איכשהו דרך לדבר איתם, שקצת יכירו אותנו, אולי אנחנו לא מה שהם חושבים שאנחנו, לא יודעת. בא לי שיתעוררו, לא יודעת. קצת... אני לגמרי מסכים איתך, באמת. אלא שיבוא השלום.